הממונה על השכר באוצר פרסם אתמול את הדוח השנתי שלו, ובאופן טבעי העיניים שלנו נמשכות למספרים הגדולים. מי מרוויח יותר? עובדי משרדי הממשלה בממוצע יותר ממי שבשוק הפרטי, הרופאים בממוצע יותר מהם, והרופאים הבכירים הם יותר מכולנו. אבל בואו רגע נתעכב על מי שמרוויחות פחות. לפי הנתונים של האוצר, העובדות במשרדי הממשלה מרוויחות בממוצע שכר שנמוך ב-16% מהשכר שמרוויחים העובדים, 15,600 שקלים לעומת 18,600. במערכת הבריאות הפער גדול בהרבה ומגיע ל-27%. ובכל זאת, האנשים בשוק הציבורי צריכות מסתבר להגיד תודה, כי בשוק הפרטי הן היו מרוויחות שליש פחות מגברים. בממוצע 8,546 שקלים אל מול 12,559 שקלים ברוטו בחודש. ועכשיו יגיע החלק שבו תגידו שזו לא אפליה, כי אנחנו לא משווים תפוחים לתפוחים, אלא תפוחים לתפוחי אדמה. הנשים והגברים שמשרד האוצר השווה בין רמות השכר שלהם לא עושים בדיוק בדיוק את אותם תפקידים. כלומר, הם עובדים למשל במערכת החינוך, אבל הנשים הן מורות והגברים מנהלים. במשרד האוצר קראו לזה בחירת מקצועות שונה. אבל בואו, אנחנו ב-2021, ובכל זאת זה לא רק שנשים בוחרות להיות זוטרות יותר, כי הן עושות רק מה שבא להן ומוכנות לוותר על כסף בשביל זה. אלא שהרבה פעמים המערכת שבתפקידי ההנהלה בה עדיין יש רוב גברי, מעדיפה לקדם את מי שדומה לה. שימו לב למשפט המדהים הבא מהדוח. שיעור הנשים הבחירות במשרד נמוך כמעט תמיד משיעור הנשים במשרד, גם במשרדים שבהם רוב העובדים הם נשים. עוד סיבה לפערים האלה היא שונות במספר שעות העבודה. לפי האוצר, נשים עבדו בממוצע 6.5 שעות נוספות פחות מגברים. הן לקחו פי 2 ימי מחלת ילד ופי 2 ימי מחלה. גם כאן זו כמובן ביצה ותרנגולת. נשים מרוויחות פחות כי הן בוחרות להישאר עם ילד חולה, או שהמשפחה בוחרת שהן תישארנה בבית עם ילד חולה כי הן מרוויחות פחות וזה עולה פחות. שאלה טובה. במשרד האוצר היו אופטימיים והעריכו שלפחות הפערים שנוגעים לשעות העבודה יצטמצמו עכשיו כשאנחנו בקורונה וכולם כמעט עובדים מהבית ואין הבדל בין גברים לנשים. אבל אני לפחות מסתכלת על נתונים אחרים ומתקשה להיות אופטימיים. 67%, שני שליש ממובטלי הסגר השלישי הן בכלל מובטלות. יותר מ-120 אלף נשים שאיבדו את העבודה שלהן. יש גם לא מעט נשים שהודו שנאלצו להפסיק לעבוד מיוזמתן, כי לא הייתה להן אפשרות אחרת כשמערכת החינוך סגורה חודשים. המשבר הזה עכשיו יכול לקחת אותנו לשני כיוונים. לשוק שבו נשים יתקשו יותר לחזור למעגל העבודה אחריו, כי המעסיק רואה בהן נטל ומעדיף גברים, כי הן מרוויחות פחות והבחירה המשפחתית היא שהן יישארו בבית ובן הזוג שלהן יפרנס. או אולי דווקא למצב שבו אחרי חודשים בבית, כולנו כבר מבינים כמה קשה לג'נגל בין בית לקריירה, ומצד שני שנחמד גם לראות את הילדים לפעמים, ולחלוקה טובה יותר של הנטל הזה. המציאות תהיה כנראה איפשהו באמצע. We'll be right back.